רול סאונד, מצלמה, ספיד, סין 7 שוט 8 טייק 2. שיר. יצא לי מזל שאני התחלתי את הצילום של הסרט הזה. מצוין. לנו מזל טוב. אמן. זה יופי. ממש ראיתי את רפל, יורד מדרגות. הוא הראשון שהאמין לי, באמת. הראשון. גם ניסן, לא, היו כמה בדרך, אבל איך שיצאתי מהסטודיו, אז הוא... ממש הרגשתי שהוא כזה מלווה אותי. אני מכירה את משה מזרחי הרבה שנים, אבל אף פעם לא יצא לי לעבוד איתו. גיליתי במאי נפלא. ואני לא אומרת את זה סתם, אני לא בקלות אומרת טובות. זה סרט על משה, שלמרות שהוא זכה באוסקר, הוא במאי גדול. אתה מבין? הצלחתי למסור אינפורמציה אם מישהו לא יודע עדיין שהוא זכה. וגם לתת לו ציון. נכון? הסיפור זה החשוב, כן? הסיפור. אתה לא הולך עם הסיפור. רגע, לא! כל אחד עם הסיפור שלו. כן. רגע, רגע. די, אופליה. די, אופליה, מספיק. אני בעניין הזה מאוד קיצוני. כל מה שקשור זה קשור לסיפור. אין דבר טכני כשנצמח. תמיד זה שייך לאיך אתה מספר את הסיפור. מאוד לעבוד עם משה. הופתעתי לראות כמה הוא יודע בדיוק מה הוא רוצה. זאת אומרת, הוא במאי מאוד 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 מדויק, והוא מורה של שחקנים, והוא כל הזמן מזכיר לנו איפה אנחנו עכשיו, מה קרה שנייה לפני, כל הזמן מזכיר, כל הזמן שזה דבר נורא נורא חשוב. זה הסיפור. איפה את נקשיבה? לא להיות פה, לפנות. אנחנו נכנסים. כמו מורה, ממש כמו מורה. כי תמיד אנחנו מרגישים שאנחנו צריכים לעשות עוד, שאנחנו לא מספיקים. שצריך אפילו אם זה תנועת יד כזאת, או עוד מבטים ועוד פרצופים ועוד כל מיני כאלה, אפילו עם הפה. את רגילה לסגור את הפה אחרי כל משפט. תשאיר אותו פתוח, יותר יפה לך ככה. מבט, אל תסתכלי עם העיניים, תסתכלי כל הפנים, זה הרבה יותר חזק, תודי לי כל החיים. אני מרגישה שאני באמת לאט לאט, כאילו מיום ליום, יותר מרגישה נוח. פשוט להיות, ולא... לא לשחק. כל אחד עומד כאן פשוט. כולם, כולם. אני, וכאן, השוט של הנסיעה, השוט של העזיבה שצילמנו כאן עם מנחם ואבנר. עכשיו, את יודעת, זה כזה, מה קורה? אני אגש למשה ואמר לו, אבנר, תקשיב. אם אתה מקשיב לבן אדם שמולך, אני רואה את זה בעיניים. כל מה שאתה צריך לעשות בתוך זה כאן, זה לראות את הפעם ולהקשיב. מה עושים? מה אתם רוצים לעשות? מה שאתם רוצים? פשוט ככה, כן? אוהב אותי, כן? כן? אז אתה עוזר וכולי. אוקיי. יש לי שם מיקרופון לזה. זה הוא יוריד לך את זה. אוקיי. אני מרים את זה עד פה. כן. אוקיי. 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 או
כן, ככה. ושם את הראש על החזה שלה. כן, כן. שם את הראש על החזה שלה. ואחרי כן, ואת מנסה לקפטר לו, להוציא לו את הכפתורים, כן? ואחרי כן, בזמן שהיא עושה את הכפתורים, ואתה מרים את הראש, לוקח מלמטה, מרים את כל השמלה, עד לגובה הזה, כן? מכניס את הידיים, ואז אתם נשכבים. לא נלך מעבר לזה. כן? ותזכרו, מה שרואים, רואים. זה לא צריך למורים, חתיכת חזייה או זה, וכולי, זה לא... אוקיי? בסדר? כי הפורנוגרפיה זה כשמנסים להראות קצת, אבל לא להראות יותר, וכולי וכולי. פה, איך שזה נופל, בלהט של הדבר, ואני אחתוך די מהר. עוד פעם, אתם בסדר? לא נפצעתם משהו? כן? טוב? יפה מאוד, כן? יפה מאוד. אני לא עושה יותר מזה, כן? אל תתחיל עם מכנסיים וזה וכולי, כן? ראיתי ש... אתה מבין? פשוט תכניס את הידיים איפה שאתה יכול. זה בלי שנראה מה שאתה מוצא שם, איזה אוצרות, כן? אוקיי? יפה מאוד. עוד אחד. קיצור, אחרי הסבן קלטתי שאני שחקנית ואז הפסקתי והלכתי ללמוד. אבל קלטת שאת אוהבת את זה ואת רוצה לעשות את זה? או שאמרת, טוב, כאילו זה כבר מה שאני עושה. כשעשיתי את סבנג אז קלטתי, אוקיי, אם אני רוצה להיות שחקנית, אז טלוויזיה, אני לא אחזיק מעמד הרבה כאילו, אם זה מה שקורה. אז אני חייבת ללכת ללמוד כי אני צריכה תיאטרון. אם כבר. כאילו זה הפעם הראשונה שהחלטתי. היית מצחיקה? אבל את מתארת את זה כאילו זה היה איזה ברירת מחדל. מה זה ברירת מחדל? זה מה שכאילו קלטתי שזה מה שאני עושה. זה לא כאילו מ... זאת אומרת, כאילו זה לא הייתה בחירה. זה בוחר. תראה, אני חושבת שאולי בעצם כשהמורה נכנסה בכיתה ג' ושאלה מי רוצה ללכת לחוגי דרמה, אז פתאום החמתי את האצבע. לא יודעת למה. אני ממש זוכר את הרגע שהייתי בכיתה ד' שאמרתי לעצמי שזה מה שאני רוצה לעשות. בא לי הכי בקלות למשחק. אני חושב שזה הייתה גם סיבה. אני כבר בגן שיחקתי בתפקיד בראשי, עמדתי על כיסא, והייתה מספרת ברם, איננו כאן. אתם מכירים את זה? איך? שרם לא רוצה לקום, ומביאים לו את מכבי האש, והפרפורים בצפון. לא, אתם לא מכירים? יכול להיות. שם זה? כן? שם... לא, אבל אחר כך הלכתי למוזיקה, במקרה התגלגלתי. בסוף התגלגלתי זה ממש במקרה. זה שבכיתה, הפעם הראשונה שעליתי לבמה הייתה טראומטית. בכיתה א', פורים, פעם ראשונה בחיים על הבמה, אני פותח את המופע, העולם הוא גדול, ואני זוכר את המשפט הראשון, ולא יותר מזה, כי נפלתי. במשפט נפלתי מהבמה, ושברתי שתי אצבעות. הדבר הבא שאני זוכר, שאחות של בית הספר ואחת המורות מפנות אותי משם. והפסיקו את זה כך. הם השיכו את היד של בלעדיי, אבל זה היה הניסיון הראשון שלי על הבמה. העולם הוא גדול. העולם הוא גדול, בום, טראח, נפל. אפשר לעצור שנייה את כל העבודות. פשוט לעצור, להקשיב. צריך לסגור שם. אפשר? אוקיי? אילנה מתחילה. הפשטידה נפלאה. התגעגעתי לפשטידות שלך. אני הרגשתי מסובב באהבה גדולה מכל הצוות ומכל השחקנים. בצורה קצת יותר ממה שהיה לי בכל הסרטים שעשיתי עד עכשיו. הפשטידה נפלאה. וזה היה סרט מסובך, כי יותר קשה לעשות סצנה עם שבעה שחקנים, כן? כן. ושצריך שכולם חייבים להיות נוכחים בסצנה, כן? אפשר לעשות סצנה שזה טושות או שלוש דמויות בעת ועונה אחת. והזמן היה מאוד... מאוד בלתי מספיק לסרט, כן. הוא מודיע לכל העולם שהוא שונא מסתידות, רק תהיה איתי, בסדר? זה עוזר לי, כי כל פעם שמישהו מדבר, כשאני מסביר, זה חותך לי את חוט המחשבה. יש לנו עוד שבוע, תנסו לעבוד באופן מקצועי, אוקיי? זאת אומרת, העניין הזה שכולם אמרו, למדנו משהו, כן? מה למדו? זאת אומרת, זה היה עוד סרט, הם עשו סרטים אחרים, אבל הם אמרו שהם למדו. אולי בגלל זה שבתור אנשי מקצוע הם העריכו בצורה מדויקת את המקצועיות שלי. זאת אומרת, הם לא ראו אותי אף פעם יושב ומהסס וכולי, או... למרות שזה קיים, כן? ההיסוסים של במאי, איך אני... זה.
אבל הם העריכו שתמיד ידעתי, נתתי להם את הרגשה שמה שהם עושים בצורה מדויקת ומתוכננת, ולמרות שאין לי אף פעם שוטינג סקריפט. תושות, יואל ומרם. זה לא טוב בשביל תלמידי קולנוע. אני אכניס כי השמצתי בכל הצילומים משפט של מנחם, שהוא אומר בגלל זה שאנחנו אוהבים אותו. ראיתי שבתור סטודנט לקולנוע, אני מסתכל על הצורת עבודה של משה, לא רק מבחינה של עבודה עם שחקנים, אלא איך שהוא בונה את השוטינג, איך שהוא רואה את העריכה, איך שהוא לא מסתתר מאחורי המוניטור, אלא רואה הכל דרך העיניים שלו. אני לומד הרבה, איך הוא מסתכל, איך הוא עורך תוך כדי שהוא חושב על הצילום, מאיפה זה יחתך, יש לו בחירות מאוד ספציפיות. יותר חזק. ההפקה התחילה שמשה הלך לעשות הסרט בסכום שהקרן נתנה, ואני אמרתי לו שאם הוא רוצה להגיע לקצה של הסרט עם התקציב שיש לו, אז רק בן אדם אחד יכול לעשות את זה, וזה אני, כי למדתי איך לעבוד בתקציב נמוך. אז הצעתי לו את שירותיי, וככה זה התחיל. כשפגשתי למשל את הצלם שלנו, אמנון זלייט, ואמרתי לו, תראה, הסרט הולך להיות כך וכך, והתקציב הוא נורא מוגבל. אז הוא אמר לי, בתקציב הזה זה בלתי אפשרי לעשות את הסרט הזה. ואני חושבת שאמרתי לו, בלתי אפשרי, אז לא איתנו. אצלנו אין, לא אומרים בלתי אפשרי, ועכשיו אני יכולה, אחרי כל המסע הזה, להגיד, זה היה באמת בלתי אפשרי, ועשינו את זה. תפסיקי, תני לי לחיות. אקשן!
בואי, סבתא, אני אקח אותך לחדר. מספיק. תני לי לחיות. כל פעם שמישהו נמשך אליי, זה מוציא אותך מדעתך. היין. אתה לא קיבלת רשות דיבור. בואי, סבתא, בואי. אני לא זזה מכאן. זה הבית שלי. אף אחד לא יזיז אותי מכאן. מה שלומך היום? נסיך נחמד. די, יפה לי, מספיק. לא מספיק. עד שנמות, נחלום ונשאר. לא מספיק. עד שנמות. לא מספיק. לא מספיק. לא מספיק. עד שנמות, נשאר ונחלום. שוקי, קח את הצלחת ותוציא אותה לתרמי החוצה. תכף. לא, תכף, עכשיו, זה מפריע לי פה. אמרתי תכף. זה יותר כוח לכל השיגעון הזה. זו בעיה שלך. בצד אחד, העקשנות שלו על כל פרט ופרט. הוא מוותר, מתעקש על כל דבר, ויחד עם זה מצליח לתת לשחקן הרגשת ביטחון. מההתחלה קיבלתי ממנו את ההרגשה שאני לא יכולה להיקשר. מה שלא יהיה, הוא יהיה לצידי. הוא בחר אותך, אתה תהיה. טוב ובסדר. 22D, take 3. יופי, מאוד יפי. זה פעם ראשונה שאני במפגש עם טייקונים. חנה מירון, עודד תאומי. וכשאתה נפגש עם טייקון, אתה צריך לכבד את זה ולהעריך את זה ולהוקיר את זה, ולזכור שאתה צריך לתת לו את הקונטרה. מעניין מה הם היו חושבים, הם כנראה היו מסתכלים ומרימים גבה, וחנה הייתה עושה. אבל לי זה נותן כוח להאמין שאני יכול בעצם לצאת קונטרה ובאמת לעבוד מול כל אחד, כי זה באמת הטופ. אסף, עודד, ליהי ודני, תודה רבה, הייתם נפלאים. שירי שמאלה. שירוצ'קה, זה שמאלה.
זה לא בפנים, זה בחוץ. קודם כל זה לא היה פרויקט קל. כי זה לא קל, זה פרויקט קשה, כי זה מחוץ לעיר, וזה נסיעות, וקר, וגשם, וזה במאי קשוח. אבל זה פרויקט שווה. קודם כל תפקיד, שאני שנים חלמתי על תפקיד כזה. ובכלל, הרי זה עיבוד לדוד וניה, אז התפקיד של הדוד וניה זה חלום לשחקן. עוד פעם, אחרי שחווה מתה, אני עזבתי את הצבא ואני באתי פה להציל את המשק שהיה שקוע בחובות עד הצבא. 15 שנה, אני עבדתי כמו חמור עם רחל ועם שוקי כדי לשקם את המפולת שהייתה כאן. את כל החובות כיסינו. ועכשיו מכל מקום באים לקנות פה את השמן ואת הגבינות, שיצא להם שם בכל הארץ. אז אתה רוצה לזרוק אותי עכשיו לכלבים? אני לא מבין למה אתה כועס. אתה לא מבין למה אני כועס, אחי. כל הזמן הזה אנחנו לא לקחנו שום דבר לעצמנו. שלחנו לך את הכסף כל חודש. אתה אפילו תודה לא אמרת לנו. התייחסת אלינו כאילו אנחנו האריסים שלך. אני לא מבין בדברים האלה. יכולת לקחת כמה כסף שאתה רוצה. אתה רצית שאני אגנוב? מה קרה, מנחם? למה אתה כל כך כועס? את לא מבינה, אמא, הוא רוצה לזרוק אותך לרחוב. אני לא זורק אף אחד, מניה. מספיק, אבא, אנחנו לא בנויים עכשיו לשינויים דרמטיים. לא מוכרחים למכור. ההצעה השנייה שהצעתי היא גם לשמור על הנכס וגם להרוויח כסף. המשק הזה זה הדבר הכי יקר לי! אתה לא מבין את זה, זה הדבר הכי יקר לבת שלך! קאט. יפה מאוד. קאט? יפה מאוד, עוד פעם. יפה מאוד. אם הצופה בבית... יפה מאוד. לא יאמין לנו שאנחנו מושבניקים ונראה לו כמו איזה כוכבים תל אביביים ששמו אותם במושב ועכשיו הם צריכים להתנהג כמושבניקים, אז זה לא רק אחריות שלנו. אני חושב שזה מאוד מאוד אחריות שלו, כי בקולנוע האחריות על השחקן היא יותר קטנה מאשר בתיאטרון. כי הרבה יותר שיטות מופעלות, טכנולוגיות מופעלות כדי לגרום לצופה להאמין במה שקורה. זה צילום, וזה עריכה, וזה מוזיקה. יריעה, מסתכלים. ואז אני אומר... אני לא יכול לראות את עצמי. אני לא יכול לראות את עצמי. הבמה היא בשביל זה קיים במה. הוא צריך לגרום לזה שאנחנו נראה. אני יכול ללכלך את הידיים. וללבוש בגדים, וגם ברגע שאנחנו לובשים את הבגדים האלה, אז כבר זה מכניס אותנו לאיזשהו מוד. אז אני לא יודע מה זה לכתוב זיתים, אבל אני עבדתי, כן עבדתי. הסרטים הישראלים שאני עשיתי, מכיוון שהם היו מבוססים על העבר שלי, והיה להם תמיד איזה רובד אוטוביוגרפי, כן? הם תמיד במידה מסוימת לא אקטואליים, כן? הם תמיד רחוקים בזמן. אם מרחק, יש גם ראייה יותר עמוקה, כן? ואמרתי לעצמי, אני הייתי רוצה לעשות סרט על הארץ הזאת, המדינה הזאת, האנשים שחיים בה, ולתאר את הבעיות שלהם דרך תיאור המצב רוח. אני רציתי לתאר מצב רוח שיש לו איזה רגע שהוא נולד, אבל להסתכל עליו במרחק של כמה שנים, בכדי ללכת לעיקר. בחרתי את השנה 96 מסיבה נורא פשוטה, כן? הרצח של רבין באמת הייתה טראומה. הייתה טראומה בעיקר לכל המחנה הזה בחברה הישראלית, שהם הצאצאים של האבות המייסדים של המדינה, כן? ופתאום אחד מהנציגים שלהם, האחים מובהקים, נרצח. כאילו המדינה הזאת, כמו שנמצאת היום, הקיעה אותו, כן? ובאיכשהו מקום, כל המסורת הזאת. וראיתי פרלל בין המצב רוח הזה של הדמויות של צ'כוב לבין המצב רוח של שכבות מסוימות של החברה הישראלית. לכן אני שמתי בכותרות הסרט בהשראת הדוד וניה. זאת אומרת, עיבוד זה אומר לחזור ולהיות נאמן לדמויות ולתת הרגשה לצופים שאחרי שראו את הסרט הם ראו את הדוד וניה, כן? זה לא כל כך המקרה בעבודה שעשיתי, כן? פשוט צריך להכניס קצת נואנסים, בכדי שזה לא יהיה סצנה של מישהו בכיין וזה וכולי. זה אסור לחלוטין. בא נשמה רוסית, שצ'כוב כתב בה, כן? האנשים עוברים מצחוק לבכי מגזימים. זה לא אומר שהם לא כנים, כן? אתה מבין? פה אנחנו יותר במזרח, יש יותר הצעת, אני עושה הצגה.
תמיד עושה את זה. אתה מבין? זאת אומרת, ההצעה מתבטאת בזה שאתה טיפה מגזים. אתה מבין? אבל טיפה. זה דבר אחד. התנועות האלה, אתה מכסה את הפנים כל הזמן, וזה לא... בכדי להגיע לקטעים הבאמת החשובים, שהקהל יקבל אותם ויבין על מה אתם מדברים. על זה שהמדינה הזאת, על פייפן וזה וכו' וכו'. בכדי שזה ייכנס, אסור שמההתחלה זה יהיה... אתה מבין? ופה אתה יש לך את הזכות לראות את עצמך מאחורנית, שבאמת היית מצחיק, וזה מצחיק אותך. שנתת לעצמך להיות מצחיק, כן? יריתי בו ולא פגעת בו, כן? אני. אתה יודע, יואל, כן? אם אני רצית להרוג אותו, הייתי הורג אותו, כן? אתה מבין? אלוהים, מחשבה. מה? כמעט בן 50. אני מניח לי עוד 20 שנה. אני אתן לך 20 שנה. 20 שנה שרוי בחר על זה, כן? איך אפשר? איך אני מדבר ממנו? זה הטוב. זה בסדר. אבל כרגע אנחנו נלך עד עם עד איך כמו שאפשר, אבל אתה לא צריך לדאוג, משום שתמיד יש לנו החיתוכים, לא יחדים. אתה לא מצליח. זה קשקוש. לא קשקוש. זה נשמע לך יפה, אבל זה אתה לא... לא, כן, זה נשמע לך יפה, אבל כן. אבל אני לא אוכל להיות כזה. אני תמיד זה עוד, כן? זה הפוזיציה של הראש. קצת יותר גבוה הראש. אתם... יש לכם את הזכות או המזל, או חוסר המזל, לגמור בדיוק איתן. ואני באמת, מהעומק, העומק, עומק, כמו שאומרים האנגלים של ליבי, אני מוכר לכם כאן. יש הרגשה שהיה פה בעבודה הזאת איזה משהו משותף. ייחודי בהחלט, בזכות האישיות שלך, וגם מתוך רצון, לא מתוך רצון, נורא עמוק של לתת לך אהבה. ואני הרגשתי את זה אצל כל אחד מאחר, כאילו יותר ממה שצריך. במקצוע היה איזה אלמנט נוסף של למשה מגיע. כל הכבוד. אז אני מדבר בשם כולם, אני נרגש מאוד וכמעט עומדת לי פה. גם אני.